הפרקים הקודמים בקדברה, בערוץ טיניק. מה חלמת הפעם? היה בתוך מערה. למדת שם איזה בחורה בגילי עם שם מוזר. קירקי. הייתה בחלום עוד אישה, קראו לה נורית. נורית. מה זה? עזבה אותה לבד בחדר, ופתאום הגיע איזה גבר מפחיד. הוא דיבר עלייך, ידע שקוראים לך קירקי. דיבר על אמא שלך, נורית. הוא אמר שהיא בסכנה, שיש מישהו שהולך לתקוף אותה. אמא שלך בידינו. יש לך 24 שעות לחלץ אותה. צ'יקה, את האחות הכי טובה בעולם! כל לילה הייתי חולמת על התקופה שהיינו ביחד. אני עדיין אוהבת אותך, לוק. חשבתי שאת מתה. הגעתי לכנען בעקבות האותות של הסבואר. אז איפה הוא? הוא אצלי. אנחנו נצטרך אותו. בשביל מה? כדי להתחיל מחדש את השושלת של המניפיקים. האם יש סיכוי שאת ואוק תחזרו להיות זוג? אף פעם אי אפשר לדעת. עקרונית זה נכון, רק שלאוק יש חברה חדשה. נינה, מה את עושה פה? זאת אימא החלום שלי. זאת קירקי. אתה יודע אולי מה הוא רצה ממנה? איפה אמא שלי? פה אני נותן את הפקודות. עמדו! אמא! יש משהו שאני רוצה שתעשי בשבילי. משימה שרק את יכולה לעשות. יש לך 3 שניות להחליט. כל הכבוד. לא ידעתי שאת כל כך אמיצה. תכירי, זה האח שלי, ניקולס. ורק את יכולה לעזור לו. אנחנו האגניסים נקראים גם בני האש. אני יודעת מי אתם. אז את בטח גם יודעת שהאויבים הכי גדולים שלנו הם הקרומלים. בני הקרח. לפני 20 שנה ניקולס ניסה לחסל את וולנו. סופיה ידעה על זה ועשתה לחש שקלה אותו בבועה. מאז וולנו מת. וגם סופיה כבר לא איתנו. אני רוצה שתבטלי את הלחש הזה. איך אני אמורה לדעת איזה לחש סופיה עשתה? את המאגנה, תמצאי דרך. יש לך 5 ימים. 5 ימים עד שמה? עד שאני מנתק לאימא שלך את החמצן. צ'יקה, חזרת? מה? אבי, זה... זה נמצא הלילה עכשיו. כן, אבל צלצלתי אלייך ואת לא ענית לי. כן, הייתי עם דקל, קיבלנו טלפונים. אוקיי, אז את יכולה רק להסביר לי מה זה? זה? בשבילך, לוולנטיין, שלא תהיה עצובה. לא, לא זה, לא זה. התיק של אמא.
כן, התיק של אימא, היא זו שהכינה את זה בשבילך. אני יודעת, אני זיהיתי את הכתב שלה על הכרטיס. ו? ו? איפה אימא? למה התיק שלה פה והטלפון? היא עושה סדנת יוגה במדבר, ולא מרשים שם טלפונים. יוגה? מתי אימא עושה יוגה? גם אני הייתי בשוק, אבל בגלל הוולנטיינס ואבא בנסיעת עסקים ואנחנו כאן, אז הרגישה קצת לבד, החלטה בספונטני, לנסוע לסדנה של כמה ימים. בלי ארנק, כי אני גם בדקתי והארנק שלה גם... כן, זה הקטע של הסדנה הזאת. בלי טלפון, בלי תיק, בלי ארנק, בלי כלום. שנה בבקטן, תרגלת יוגה. בקיצור, היא באה לפה, אספו אותה בהסעה, והיא תחזור עוד כמה ימים. תיקה, וזה באמת... אבי, די. הסברתי לך הכל. אמצע הלילה, טוב? תני לי שם. אוקיי, טוב. סליחה. יאללה טוב. נמצא לחש שיציל את אמא של קיקי. בוקר טוב. בוקר טוב. איך אתה מרגיש? לא משהו האמת. הכדורים שלך נגד חום פה, במטבח. אני הולך לג'ודו, אז אם אתה צריך משהו, תתקשר אליי. טוב. תרגיש טוב. תודה. נכנסתי לאיזה מחסן. נעמי, אני מצטער, אבל את מבינה שאין ברירה, נכון? זה בסדר, אני רגילה להסתתר. אתה לבד? כן. אני יכולה לבוא? כן, רומי, אבל את צריכה להבין. אל תדאג, לא יראו אותי. נתראה עוד מעט. היי, קיקי. היי, אבי. איך את מרגישה? בסדר גמור, למה? שמעתי שהיית קצת בדם אתמול. קיקי עזבה את הפיקניק שלנו באמצע. פחדתי שהיית קצת בבאסה בגלל הוולנטיינס. איזה חמודה, אז באת לחפש אותי? כן, אבל היית עדיין בגנרטור עם אוג, אז ליוויתי את אימא לסדנה. מה? איבא שלך בכנען? למה לא אמרת לי? כן, היא הגיעה בהפתעה לסדנה במדבר שכמה ימים תהיה שם, שם עכשיו. רגע, אבל איפה היית אחר כך? כי הייתי בחדר כל הלילה. הייתי אצל לילה. שאגב, אני ממש צריכה לדבר איתה, אז נתראה אחר כך, בסדר? ביי. בהתחלה, אורי לקח אותי לאיזה איטלקית מטורפת והזמין פיצה עם ארבע תוספות. ארטישוק ירושלמי, מוצרלה, אדומי הרביעי. לא קריטי. נו, נראה לי פטריות, כן, תקשיב, קודם כזה. אז הזמנו עוגת שוקולד עם גלידה בקצפת בכל ערב, אבל כל ערב הוא לא הפסיק להגיד לי כמה הוא התגעגע אליי. תחכי. אחרי זה, מוציא מהכיס שלו מתנה. לא מושלם! מושלם. ליבי, אבל תתקדמי טיפה טוב, כי יש פה אנשים שעשו דקה וחצי סקייפ עם ערבות אוסטרליה. אוקיי? צודקת, סליחה, סליחה. את מתגעגעת לשרון. אבל לא נורא. העיקר שהיום הזה מאחורינו, כי יש לנו היום ים עבודה באופנהלה. היום? איזה עבודה? חילקנו אתמול שוברי הנחה, שכחת? את יודעת כמה אנשים התקשרו אתמול? וואלה. פשוט הזמנתי לעומרי ולי כרטיסים להופעה הערב. אני אנסה לבטל. לא, לא, אל תבטלי. תהיה בסדר. אני אסתדר. בטוחה. כן. את מלאך, תודה, תודה, תודה. אז תחזירי לי כששרון יחזור. עובדה. עליי.
תחכי רגע, רומי. תקשיבי, הרבה דברים קרו מאז שנפרדנו, אוקיי? ואני כבר לא... לוק, זה לא זמן לשיחות נפש. בוא נעשה חיפוש, אחר כך נדבר על מה שהיה, אוקיי? עכשיו אני צריכה אותך מרוכז. אנחנו מחפשים מתחם חדש להמשך השושלת במקום זה שנהרס בריאל. מצאתי. עצור. מה? זה זה. אתה לא רואה? זה שער היקומים. כאן נוכל להמשיך את השושלת. זה ביקום מקביל. ברגע שנחצה לשער היקומים לא נוכל לחזור. זה בלתי הפיך. מה אתה עושה? לא רוצה לעשות את זה. איך אנחנו אמורות לגלות איזה לחש סופיה עשתה? אין לי מושג. מה, ועד שלא נגלה, הם יחזיקו אותה כבת ערובה? כן. את ראית אותה? קירקי, בסדר? הצלחנו לדבר. אנחנו צריכות ללכת לטשיה, עכשיו. היי, אנחנו נציל אותה, אני מבטיחה לך. לוק, אנחנו עשינו טקס. אנחנו התחייבנו בפני כל המפיקים להיות ממשיכי השושלת. אין שושלת. כולם מתו, זה את ואני. אנחנו ממשיכי השושלת. ועכשיו יותר מתמיד אנחנו צריכים לקיים את מה שהבטחנו מול כולם. אחרת כשאתה ואני נמות, הכל ייגמר. הסבואר, הכוחות, הריאה, לא יישאר כלום, לא יישאר מי שישמור על הסוד העל-טבעי. התחייבתי שגרנו בריאל. עכשיו התנאים השתנו. אני לא מוכן לעבור ליקום מקביל, בטח לא לתמיד. מה כל כך חשוב לך להישאר עם בני אדם? אתה אל-טבעי, אתה אף פעם לא תהיה חלק מהם. יותר חשוב לשמור על המליפיקים. עד אתמול אני הייתי בטוח שאני המליפיק האחרון. ומה? טוב לי פה. יש לי חברים, יש לי עבודה. יש לי אהבה חדשה. בת אנוש? כדה ברקון ללילה. רומי. רומי, אני מצטער. אם אני הייתי יודע שאת בחיים, לא הייתי מתקרב אליה, אבל זה קרה. ואני אוהב אותה. אני לא יכול לעזוב אותה. בטח לא לתמיד. אולי בעתיד אני ארגיש אחרת, אבל עד אז אני... זה בסדר. חיכיתי 100 שנים. אני אחכה עוד 100 אם צריך. אני לא צריכה משהו, כל דבר, שאני אלווה אותך לאן ש... לאן? לוק, אתה לא קולט. אין לי לאן ללכת. אני נשארת פה. איתך. שכחתי אם אני צריכה להביא מחברת אבי ומחברת רגילה, אז הבאתי את שתיהן. סבבה. אני לא מאמינה שאני פה. מי היה מאמין שיתנו לי לעבור מגמה באמצע השנה? זאת מגמת מוזיקה. בתיכון אזורי בדרום. זה לא שזכית בגרמי. וזה לא שמישהו שאל אותך. עזבי, הכי מוזרה. בוקר רוק לכולם!
אני רואה שיש לנו תלמידה חדשה בכיתה. Welcome to the jungle. היי, אני אביגיל. שימי את זה פה, אבי. את מה לשים פה? תני חמש. אה. יפה, אני מקווה שבאת בגוד וייב. כי זה הדיבור פה. סגור? עכשיו אתם יוצאים מההד ספייס שלכם ונכנסים לזון של ההרכבים. אתם יכולים להתחיל לעבוד מטריו ועד קווינטט, ואתם תחליטו ביניכם מי עובד עם מי. מה, לילה לא הגיעה, אה? אז עם מי נעבוד? אנחנו עובדים ביחד? ברור. אני לא מכירה פה אף אחד אחר חוץ ממך. סגור. טוב, דינה. כן, כן, אני שולח אותה אליכם, בסדר? טוב, תודה רבה. ביי. טוב, אז ככה. את תלכי לישון אצל דינה ואמנון לוי. צייר בן שלהם שרון נמצא באוסטרליה, אז יש להם מיטה פנויה. מעולה. תודה. אתה לא יודע מה זה בשבילי, אני כל כך רגילה לברוח, להרגיש לבד, להסתתר. זה היה נורא. רומי, שאת נשארת עכשיו, זה לא אומר שאנחנו יכולים... ברור. אנחנו לא יכולים להיות ביחד. אתה עם הלילי הזאת. לילה. ומה תספר לה עליי? את האמת? שאת כמו לפיקי, שהיינו פעם ביחד ועכשיו... לא, לא. זה לא טוב. למה לא? אתה לא יכול להגיד לה שהיינו ביחד. למה? כי אתה לא מכיר בנות. היא לא תיתן לי להישאר פה אם היא תדע שהיה בינינו פעם משהו, ואני לא חוזרת לבדידות הזאת, לוק. בבקשה. מה את רוצה שאני אספר לה? תגיד לה שאני מליפיקית. אני מליפיקית ששרדתי את רעידת אדמה וחזרו לי הכוחות ומצאתי אותך. רוצה שאני אשקר לה? זאת האמת. או לפחות חלק ממנה. כן, האמת שזה די נכון. אני לא חושב שהיא תדע את זה, זה היה לפני 100 שנה. ברור. עכשיו בואו נחשוב מה אנחנו מספרים לשאר בני אדם. החברים שלך מהקיבוץ, למשפחת לוי הזאת. אפשר להגיד להם שאת אחותי. אחותך? כן, אחותי. ואני אגיד להם שההורים שלנו, שהם בני דודים רחוקים של משפחת לוי, הם נסעו למשלחת ולא רצית לנסוע איתם. סבבה. כן? כן. לא כועסת עליי? הכל בסדר. טוב, מצאנו לך מקום לישון, עכשיו נמצא לך מקום עבודה גם. דבר שקשור ללחש של הגניסים. כלום. איך אמרת שקוראים לזה שקלו? ניקולס. ולאח שלו קוראים אידריס, הוא המנהיג. מה נעשה? אני לא יודעת. אם אין כלום בתא שלי, בטח אין מושג. אני מפחדת שיקרה לו משהו. מפחדת שהיא תיפגע. שם, דודי, שון וגל. Rock on, guys. כן, אוג'י. עם מי אני רושם אותך? אז אני ואביגל החלטנו שנעשה את המשימה יחד. אבי. מקסימום נצרף את לילה בשיעור הבא. No way, man. לילה עוד צריכה להסביר לי כמה דברים לפני שאני מחזיר אותה לכיתה הזאת. כבר השיעור רביעי שלא הגיע. Not cool, man. אוקיי, אז זה בסדר שנעשה את העבודה יחד? לא, כל הרעיון זה לעשות את זה בהרכב. בואו נראה מה עושים. נער! בואי שנייה. אני
נער, את כבר יודעת אם את עושה את המשימה? לא, למה? קור, אז אתם יחד, דודס. מה? מה? לא הבנתי. צירפת אותי עכשיו לצילי וגילי? אלה משירי אקסים? יפ. סליחה, מה רב בשירי אקסים? מה טוב בו? חלך לה באינסטה, תצחק לה בסטורי. מי שישמע את ברונו מרס. אני דווקא חושב שיכול להיות שילוב מאוד מעניין בין שלושתכם. אז מספיק עם ה-bad attitude ולכו לעבוד. אני רושם, OG, אבי, נער. תדבר עם אבא שינסה להזיז את ההפלגה שלו? שנהיה פעם רק אנחנו ביום הולדת שלך? לא בדיוק תלוי בו, כמו שאת יודעת. מתי הוא אוסף אותך? עוד רבע שעה. חיים. תפסיק עם הפרצוף הכועס הזה, די. רק שתדעי שהיה לי עוד חלום הלילה. אני חברה שלך, נורית. מה חלמת? שחטפו אותה. אתה בטוח? כי אני ראיתי אותה בקיבוץ. אני בטוח, היא הייתה סגורה בחדר בלי חלונות והיא צעקה הצילו. היא ביקשה שיעזרו לה. אתה ראית איפה זה? הבנת מה עושים שם? חשבתי שהחלומות האלה זה שטויות. היה משהו על איזה לחש שאמור להציל אותה. איזה לחש? אמא, זה לא עובד ככה יותר. את לא יכולה להסתיר ממני דברים ולצפות שאני אמשיך לספר לך הכל. אבל אירה, אני הסברתי לך, יש דברים שאני פשוט לא יכולה... זה לא מעניין אותי, את רוצה לדעת מה חלמתי, תספרי לי מה את מסתירה ממני. דני, מה זה שאת מתנהגת אליי כאילו עם זלת קטן שאי אפשר לספר לו פה? זאת נינה. היי, נינה. לאירה היה עוד חלום על החטיפה של אמא שלך. אני חושבת שהוא דרך להציל אותה.